אני סיפרתי לכם על שלמה המלך שהמדרש מספר. שלמה המלך הרי היה צריך לבנות את בית המקדש. הוא לא בנה את בית המקדש עם אבנים, עם ברזל. אסור להניף עליהם ברזל. אז מה הוא עשה? הביא תולעת השמיר כדי לחתוך את האבנים. מי שלא יודע מה זה תולעת שמיר, עוד מהפלאים של הבורא, יש רק אחד כזאת בעולם. אתה מסמן על האבן פס, איזה אבנים? כמו של הכותל המערבי. מסמן פס, שם את התולעת, היא הולכת לפי הפס. כשהיא גומרת את הפס, האבן נפתחת לשניים. זה כמו לייזר. איפה יש דברים כאלה? יש גמרא, מי שרוצה לקרוא אותה, מסכת גיטין, פרק מי שהחזר קורדייקוס, מי שרוצה שיקרה שם את כל הסיפור עם אותו המלך של השינדלדים, ששלח שלמה המלך את השר הצבא שלו, בנייהו בן יהוידע, ללכת לאבי, מי שרוצה יראה את כל הסיפור. תולעת שמיר. אומר שלמה המלך, אני, שלמה המלך, מספר לכם, תקשיבו טוב. פתחתי אבן שהייתה סגורה מכל עבריה, אין בה חורים. שלמה המלך, חכם מכל אדם. פתחתי עוד אבן שסגורה מכל עבריה. תולעת השמיר עברה עליה וחתכה אותה, ובתוך ליבה של האבן היה כזה חור, בתוך האבן, סגורה, חור, ובתוך החור ישבה לתולעת עם מלא ירוק בתוך הפה שלה. אומר שלמה המלך, מאיזה מרכז פיצה הגיע השליח עם אופנוע להביא לה את העלה הירוק? כך שלא את שלמה המלך. מישהו מכיר את הפיצה הזאת שנכנסת לתוך סלעים? שיתקשר אליי, יגיד לי איפה זה. אומר שלמה המלך, תראה, אם הקדוש ברוך הוא שם תולעת בתוך האבן, הוא גם יביא לה אוכל לתוך האבן. איך? אל תשאל שאלות. אין חור, אבל יתקבל אוכל. כי בריאה של הקדוש ברוך הוא.